לעלות בכיוון המחוג העליון של השעון. זה שדרוג משמעותי מבחינתו, יש לו פחות מרחק לרוץ להגנה. ולהתקפה. מה, זה לעשות כל המחוג העליון של השעון? זה שדרוג משמעותי מבחינתו, יש לו פחות מרחק לרוץ להגנה. ולהתקפה. מה, זה לעשות כל, אתה יודע, כל מהלך, יש לך כאן כל... שמירה אישית של רשיץ', הפעם זה עבד מצוין. גבע. התקשה להשתחרר, מריה מנסה להכניס כדור הגנה טובה של דבדה, מכבי תל אביב יוצאת קדימה. מצוין. גבע, התקשה להשתחרר, מריה מנסה להכניס כדור הגנה טובה של דבדה, מכבי תל אביב יוצאת קדימה, לא מבטרת, ניסיון לשער ראשון. עם מריה, לנזמן כל הזמן עם עין בכיוונו של פיליפ מריה. נאמן מגיע, לאן הוא זורק. זה של רשיץ' שכבר ניצח לדעתי את מכבי ראשון העונה. כן, ועכשיו מכבי תל אביב פשוט רצה, איזו פתיחה, סטלמן נכנס במכבי ראשון, אחד השחקנים הצעירים הבולטים. בוא נסע, כמי שאקרמן סיפר לנו עם נבחרת העתודה, למסע לסלובקיה. הנה בא לנגליב, איזה כדור נהדר של אמיר לנגליב. אחרי שחקן מגוון. לנגליב, עוד איבוד כדור של מכבי ראשון לציון. בואו נראה את המעבר של מכבי תל אביב שמעדיפה להאט קצב. שימוני נותן יופי של כדור, ועצירה גדולה של סטאט מול... עושה את החיים קלים להגנה של מכבי תל אביב. אם משתחרר לזריקה במכבי ראשון, לנגליב מנסה לעבור לאט עם לבד, עם... האמת גם לאט במקרה הזה. שהיא ביתרון מספרי. נאמן, מריאן, רוזנטל. טוב, נאמן. נזהר, הגנה פנטסטית של מכבי ראשון לציון, ועכשיו היא יוצאת קדימה עם שטלמן. בא לבד, ונעצר אצל זנגה שמה. זנגה בינתיים מצוין, משאיר... רוזנטל, נאמן, שוב רוזנטל, מריאן, התנועה של מכבי ראשון לציון עם נאמן שמגיע מאחור, רוזנטל אוהב את ההטיות הללו, מנסה להשתחרר. מאזן בעיניים של המצ'אפים שלנו עד כה, בעניין השוערים, שבע עצירות שוער לג'ורג'ביץ', שתיים בלבד ליוליאן סטראט. מכבי ראשון לקחות. נאמן, שמע, חטף שם בומבה. בדרום גם הם יזכו סוף סוף לשקט, השכנים הנוראים של מדרומנו. דניאל פרידמן בפינה הרחוקה מאיתנו, זהו מריאן. עכשיו רוזנטל, התנועה פנימה של אמיר אהרון, רוזנטל נותן גליץ' על המשטח החלקלק. דניאל פרידמן בפינה הרחוקה מאיתנו, זהו מריאן. עכשיו רוזנטל, התנועה פנימה של אמיר אהרון, רוזנטל נותן גליץ' על המשטח החלקלק. אגב, בעניין הנושא של קבוצות שמגיעות, לא מגיעות, אני חושב שהדברים האלה רצוי שהתנהלו דרך האיגודים השונים, האיגודים האירופיים. פדרציות האירופיות, כן. אנחנו רואים שבכדורגל הגיעו נציגים. יואב נאמן, אגב, הוא סיים כבר את נאום ההגנה? את החיסרון המספרי, סליחה. אוקיי. סמוראי חליפי. שמע, יש כאן כרוז יצירתי בעולם, אתה חייב להודות. רשיץ', יש לו יד לבחור. והיה לו מספיק זמן לצאת ולעשות את העבירה. מסכים איתך? בינתיים מכבי ראשון תצטרך להסתדר ללא בירנבאום בעוד דקה אחת ועשרים שניות. מכבי ראשון שוב מכניסה שחקן במקום סטראט כדי לנסות ולבטל את היתרון המספרי שיש למכבי תל אביב. דור גבע עם הגופייה הירוקה. רון לסדר את היתרון הגבוה ביותר הערב בינתיים של מכבי ראשון לציון. מריאן, יש עבירה על יואב נאמן. מכבי תל אביב בהתקפה, רוצה שוב לחזור לעמדת שוויון במשחק. מכבי ראשון צימקה. אוי ואבוי, אמרתי הפועל ראשון ליד מכבי ראשון?
סימקה לשני שערים בלבד לזכותה של מכבי תל אביב בתום המחצית הראשונה, אבל הטייל היומי לקח כאן קוסט טו קוסט, חוצה ישראל, לא יודע שהוא עובר כאן, חוצה ישראל דרך הדר יוסף. הגיע הזמן שאיגוד הכדוריד יספק סטטיסטיקה, סטטיסטיקה שבועית, חודשית. מכבי ראשון מנסה לאכול שעון, יש לה עוד דקה ועשר שניות עד שחוזר בירנבאום. נאמן, נאמן לוקח יופי של זריקה, זנגה סניה. תומר שימוני חוגג שער מספר 2. פעולה טובה של שימוני שעבד עם דוודא, למרות היתרון המספרי של מכבי תל אביב. שמאל הפינה הקרובה אלינו. כן, וזה חילוף הגנת כפה רחוק מדי למכבי תל אביב. מסירה לא טובה של שימוני. מכבי תל אביב תצליח שוב לברוח לפלוס שני שערים. מכבי ראשון תנסה להחזיק את זה בשיניים, חמישה שחקני שדה. רשיץ מוצא את העמוד בפעם השלישית לברוח לפלוס שני שערים. מכבי ראשון תנסה להחזיק את זה בשיניים, חמישה שחקני שדה, רשיץ מוצא את העמוד בפעם השלישית במשחק הזה. במקרים. הנה חליפי, נותן עוד מקדמה קטנה, איזה יופי! הנה לאנגלי. מכבי ראשון חייבת שער, יש מורחק לשתי דקות. לאנגלי. מכבי ראשון חייבת שער. יש מורחק לשתי דקות. מריאן. עשרה בהגנה טובה מאוד. מי זה? השימוני. כן. בלוק ריגול של פליסקין. עוד פעם אחת לאנגלי. שימוני בחוץ. שימוני בחוץ. שימוני לדעתי בפעם השלישית בחוץ הערב. שימוני צריך להיזהר, כי הוא קצת ממשיך עם היד שלו.